חברתי עכשיו מהמפגש עם בית דפנה בפנים. קודם כל, אני כן רוצה להגיד, קרה כאן אסון. שלושה דיירים מתו מהרעלת מזון, 34 חלו. זה דבר שצריך לדון בו ולבחון אותו מכל כיוון. ויחד עם זאת, בסופו של יום פגשתי את נזקי מערכת ההפרטה של ישראל שהפריטה כל שירות חיוני. בסוף אני פוגשת דיירים מקסימים, שרואים שטוב להם, מטפלים בהם, ומטפלים שמרוויחים שכר מינימום, שאחרי ותק של 30 שנה ירוויחו 33 שקלים לשעה, וזה בסופו של דבר הבעיה הגדולה של מערכת שצריכה כבר שיפוץ מזמן, ולהיכנס לפה ולראות מקום שכאילו נבנה בשנות ה-60, עדיין נראה בדיוק באותו אופן, ולפגוש צוות ש... לא מרוויח טוב ומתפלל שיוכלו לגייס עוד אנשים ולפגוש דיירים שצריכים הרבה יותר מענים וגירויים וטיפולים שיתנו להם ושיראו אותם. כוח האדם פה הוא לא אשם, הוא זה שבא ועושה את העבודה החשובה הזו, החיונית הזאת שאף אחד אחר לא עושה. המדינה שהחליטה שהתפקיד הכי חיוני הוא התפקיד הכי נחות היא האשמה, ויש לי פה ביקורת קשה מאוד על המערכת. לא יאמן שיש בקרת בריאות של משרד הבריאות אחת לשנה. לא יאמן שאי אפשר לגייס תקנים והכל, והמערכת משאירה עם אותם מכרזים קשים ובעייתיים, עם אותם מענים שרואים, מדברים פה עם האנשים, אני רוצה לחלוב מהם מה דעתם על התנאים שלהם, על השכר, על הכל, והם מתביישים לדבר ולא יודעים איך להמשיך, ומספרים שהם עובדים בשליחות. עם כל הכבוד, שליחות היא לא הכל. שליחות חייבת להיות יחד עם תנאים סוציאליים. כרגע הייתה בפנים התזונאית של משרד הבריאות, או הדיאטנית של משרד הבריאות, ואני מקווה שנעשה תחקיר כמו שצריך. עדיין היינו נמצאים, ואני חושבת שמה שצריך לעשות זה בתחילת המושב, לדרוש דיון ממש ממש על כל הסוגיות האלו, כדי למצות את התחקיר גם ציבורית. זה הדבר הנכון לעשות, וכרגע לתת למערכת למצוא את הכל, אבל זה מחייב גם אותנו, חברות הכנסת, להגיע לכאן לביקורי הפתע האלה. קרתה פה תקלה, יש פה שלוש מיטים, שלוש נפטרים, ועוד איך אתם אומרים, 30 במצב מושפזים, ועוד אחד במצב קשה. יש פה תקלה חמורה. אני מאמין במערכת שתבדוק מה קרה פה. אני סומך על ההנהלה, אני לא יודע מה זה משרד הרווחה, אני סומך על האנשים שנמצאים פה. שלמה, יהיה לך שקט אם משטרה תגיע פה ותחקור את האירוע הזה? אני לא יודע אם יהיה לי שקט או לא יהיה שקט, אבל לא יודע. קרה פה מקרה קשה, אני אומר עוד הפעם, אני לא מנסה לטייח, קרתה פה תקלה קשה. קרתה פה תקלה, אי אפשר לטייח את זה. זה לא יכול לעבור לסדר היום. משפחות יקרות, ביתנו ודעתנו אתמול. עוד פעם תקרה? שני דיירים יקרים ואהובים שהושפזו אתמול נפטרו בבית החולים. בצער רב נפרדנו מהם היום. אנחנו פועלים למצוא ביחד עם גורמי המקצוע במשרד הרווחה ומשרד הבריאות, כדי לזהות מכנה משותף שיכול לגרום לאירוע. המטבח עדיין סגור, באופן זמני אנחנו נזרים בשורי קטרינג, כמו כן ששכרנו שירותי חברה חיצונית שחיטאה את כל חלקי המעון. המרפאה תוגברה בצוות מטפל מקצועי נוסף, ובכל העת יש גם תגבור של צוות של רופאים ואחיות אפידמיולוגיים. אבל לא ידענו עד אתמול את הסיבה. אני לא ידעתי. רק אחרי זה גילינו. דיברת עם מורים נוספים? לא, אין לי קשור מורים נוספים. דיברתי רק עם שני נציגי ההנהלה.